בשעה 6 נכנסנו, הייתי עם הכוס קפה עוד מהבית, נכנסנו למסיבה, שעה 6:15 פגשתי את אחי, עידן, שהוא גם היה שם, והוא פשוט צעק לי צעקה, שאני כבר 2.5 שבועות, הצעקה הזו מעדדת לי בראש ולא יוצאת. רועי, מחבלים יורים עלינו סתה! ולרגע לא הבנתי מה הוא צועק. ושהסתכלתי עליהם, זה היה הטנדר השחור והראשון שנכנסו בהתחלה. אני פשוט ראיתי על כל טנדר 5-6 מחבלים מורידים לעברנו את הנשק, ואני תוך כדי נסיעה מוריד לאשתי את הראש ולוחץ על הגז, וגם עכשיו הרגל שלי רועדת, ואני לוחץ על הגז עד הסוף ופשוט צועק עם ראש למטה, ואני לא רואה לאן אני נוסע, וצועק שמע ישראל חזק, ככה. וכשאני מוריד לה את הראש ואני מרים את הראש למעלה, אני קולט אותם, את המבטים יורים ואף כדור לא פוגע באוטו, ואני כבר בבריחה. פשוט עזבתי אותה, נכנסתי לשירותים וקופפתי את הראש ובכיתי, ואמרתי לאבא, אבא, מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה ממני? ואני לקחתי על עצמי, ברוך השם, לקחנו אני ואשתי שבת, כבר 2 השבתות אנחנו שומרים, מחם, פלטה, סיפורים לילדות מספרים שאני קורא בשבת, ואני אומר לעצמי, לא, אני לא כזה, כן? אבל הנה, אולי הגיע הזמן שאני באמת אהיה במקום הזה, כי תמיד פחדתי מהדת. היום אני לא מפחד מהדת. אחרי מה שעברתי, מה שעברנו אני ואשתי, מה שנותר לנו זה רק להתחזק ולהאמין כשיש את הבורא לעולם, ואנחנו, איך הרב אמר לי? כל מי שניצל, הוא לא ניצל סתם. יש לכם עוד מה לעשות פה ולתקן פה. ולקחתי על עצמי שאני, בעזרת השם, זה כבר בדרך וזה כבר בקידום. אני מוציא ספר לזיכוי הרבים עם כל הניסים של כל החברים שניצלו. מפה אנחנו רק באמת צריכים יותר להתחזק, ויש המון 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 חברים שלקחו על עצמם המון דברים בגלל התופת הזאת שעברנו. ומה שהקדוש ברוך הוא מנסה להראות לנו פה בעצם בשנה האחרונה ובשנתיים האחרונות, בוא נלך אחורה עוד מהקורונה, אבל לא נתייחס, נלך לשנה האחרונה עם כל ההפגנות והבלגנים והמלחמת אחים, ואף אחד לא מעניין אותו מהשני וכל אחד בחיים שלו. אז הוא פשוט נתן לנו, איך אומרים? שיטו לקטנה, תתעוררו, אנחנו פה, אני פה, זה מה שאני הרגשתי, זה מה שאני מרגיש.